מה קורה חבר'ה? אנחנו פה במרכז עם איש מקצוע לענייני הישרדות, החי, ליקוט, כל דבר שירוק, הוא יותם. היי, שלום, לא יודע אם ראיתם אותי, אני יותם, והיום אני הולך ללמד אתכם איך לשרוד בתל אביב. תל אביב עיר מאוד קשה, ידוע שהומלסים ודיירי רחוב לא מסתדרים פה טוב כל כך, אנשים קשים לא רוצים להביא כסף. אני עומד ללמד אתכם איך לשרוד ולשגשג במקום כזה ובאנביירמנט כזה. דבר ראשון, מה שאתם צריכים זה למצוא חליפה או ביגוד שיוכל בעצם להטמיע אתכם בסביבה שלכם ויאפשר לכם להסתובב בחופשיות בלי שיתפסו אתכם. ילד, אתה רואה אותי? טוב, ברגע שאתם פונים לבן אדם, ברור, הוא יכול אולי לשים לב אליכם, אבל לפני שאני דיברתי אליו אין שום סיכוי שהוא ראה אותי. הנה הוא אומר, מה אמרת? הנה, לפני הוא לא ראה אותי. טוב, אנחנו הולכים לנסות את זה. אני אראה לכם כמה שיטות ממש מוצלחות להשיג אוכל, להפחיד אנשים, שזה אחלה שיטה אם אתם צריכים להגן על עצמכם. בואו ניכנס לזה. יאללה. דוגמה טובה, בלתי נראה לעין שהיא לא מאומנת. ככה עושים. גבר, אפשר שאלה רגע? ראית אותי שעברת פה? לא. אין פה נקניק. אנשים מבזבזים 500 שקל על ג'ינסים בזמן שאפשר לאכול בחינם. אוקיי. גולדן טידביט. אם אתם רוצים לשחזר את מה שאני עושה פה עכשיו, ואתם רוצים ללמוד איך לשרוד במקום הזה שנקרא תל אביב, יש לכם פה את הביגודית. כאן יהיה לכם את הסיכויים בין הגבוהים בתל אביב למצוא חליפה כזאת. בואו נראה אם נוכל למצוא לארי חליפה כדי שיוכל לעזור לי בליקוט. תראה לי את זה? לא טקטי. לא טקטי. לא טקטי. לא טקטי. זה די טקטי. זה אם אתה הולך למשימות בחוף הים, זה יכול להתאים. בתוך הים. לא טקטי. פה יש קצת עצים, זה יכול להתאים. טיפ מספר 1, לעולם אל תחשפו את המיקום שלכם שלא לצורך.
נראה לי נחשף המיקום שלך, אתה צריך. זה היה קרוב. טיפ מספר 2. ברגע שהמקום שלך נחשף, חייב לצאת כמה שיותר מהר. אל תיתנו זמן למשהו להשתבש. טיפ 2.5. טיפ 2.75. קחו זמן להפסקות ומנוחות טקטיות. אי אפשר ללכת חזק במשך 100% מהזמן. תלך חלק מהזמן 50% והחלק השני 150%. טיפ מספר 3. לעולם אל תחצו כביש בלי פריט לבוש היי ויזיביליטי. אם הייתי לובש רק את החליפה שלי עכשיו ולא שמתי עליי פריט שניתן לראות, אני יכול לחצות ככה כביש וידרסו אותי בשנייה. מאוד מסוכן למי שרוצה לנסות את זה בבית. תמיד אפשר לרדת למטה. אנשים לא אוהבים להסתכל למטה. שימו לב, בגלל שהתיק לכיוון הזה, הן לא יכולות לראות אותי. ברגע שאני אסתובב, שימו לב, חפץ בעל נראות גבוהה לעין. הוא לא ראה אותי נראה לי. מה נשמע חברים? אנחנו עכשיו עומדים להיכנס לסנטר. אנחנו הולכים להראות לכם איך לנווט בשטח עירוני. מה זה אומר? פה אנחנו לא נמצא אדמה או עצים להסתוות איתם, צריך לעבוד עם מה שיש. בזמן שאנחנו הולכים בשטח עירוני ובנוי, אנחנו צריכים לשים לב בסביבה שלנו פי 2 או 3 מאשר שאנחנו הולכים בשטח פתוח שיש בו הרבה מחסה. פה אתם יכולים לראות את המקום שבו אנחנו הולכים להראות לכם איך להשיג אוכל בתל אביב, בג'ונגל העירוני של תל אביב. ברוסיה היינו יכולים לצוד, כאן אנחנו עושים מה שאנחנו צריכים כדי לשרוד. לפני שאנחנו נתחיל במשימה הזאת, אנחנו צריכים להשיג כלים שיעזרו לנו. אנחנו לא רוצים להיות יותר מדי חשופים למטרות, אז אנחנו צריכים להשיג איזה אוקיי, אני יכול לנסות במשקפת? כן. מה קורה חבר'ה? כמו שראיתם, מצאנו בן אדם שיכול להביא לנו משקפת, אבל לצערנו המשקפת היא לא בתקציב שלנו. אני הולך להראות לכם אלטרנטיבה זולה לכל מי שרוצה לעקוב בבית ואין לו תקציב למשקפת. בואו אחריי. כשאתם משיגים את זה, נייר. יש לכם גם נייר שאתם כמובן תשמרו, תיקחו הביתה וככה תוכלו לשרוד עוד יום ועוד חרבון. ואחרי חוץ מזה שתוכלו להשתמש בכל הנייר הזה, יש לכם פה משקפת, לואו בדג'ט, כל אחד יכול להשיג בבית. בואו אני אראה לכם איך זה עובד. חבר'ה, טיפ מספר 4.5, שורד אמיתי לא צריך כלים.
זה הכלים שלנו בתור שורד, חברים. כל זה לא נחוץ לנו. בואו ואני אראה לכם איך אוכלים. אוקיי, דיברנו פה הרבה על איך להשיג אוכל, אז הנה טיפ הישרדות מספר 4, איך להשיג אוכל. אני עומד להישכב פה, בהסוואה, ממש על הספסל הזה, בעזרת המשקפת שהשגנו מקודם, אני הולך לראות מה הולך שם בפיצה, אני אשים לב מתי מישהו מסיים לאכול, ואם נשאר איזשהו משהו, אתה בא כמו צבוע ואוכל את הטרף. קדימה חברים. נחשפתי. תמיד צריך לדעת לחשוב על מהר ולהיות מהיר על הזריז עם האצבעות. ברגע שמיקומכם נחשף, אתם צריכים להיות מוכנים לעבור מיקום ולהסתתר בזמן שאתם עדיין נשארים עם קשר עין למטרה שלכם. חברים, המטרה בתנועה. זה הרגע הכי קריטי במערכה. ברגע שהם קמים אנחנו חייבים לזוז מהר. עכשיו. חברים, חזרנו למסתור. חשבתי שהם כמעט עלו עלינו, דמיינתי שהם דיברו אליי באיזשהו שלב, אבל נשארתי קר רוח. חייבים להישאר בקרות רוח. הנה המנה שלנו. כמו שאתם רואים, היה ציד מוצלח יחסית. 2 אנשים, 2 סלייסים. אפשר לאכול היום בנחת. תיאבון. כשאתה משיג משהו בכוחות עצמך, הוא הרבה יותר טוב. תראי קצת? כן, תודה. לכן כמובן, אחרי יום ציד מוצלח, אפשר להמשיך בחיים שלך ולדעת שעשית היום מה שהיית. טיפים להישרדות, קודם כל, הכי חשוב, בראש ובראשונה תשרוד. זה קודם כל. אחרי שאתה דואג לשרוד, אבל סיימת את העבודה. אבל אתה עושה חיות. אני יודע, בטבע שאתה שורד, זה נראה לך מדי פעם, וזה על, אחי, תמיד, זה אחד. לכלבים יש ראייה מאוד חדה, לכן לפעמים הם מריחים את הריח של השורד, אז הבגדים פחות עוזרים. במצב כזה, אם היה לי נשק הייתי מחורר אותו, אבל בגלל שאנחנו בשטח עירוני כרגע אני פשוט אתעלם. טוב חברים, תודה שראיתם את הסרטון הזה. אני מקווה שלקחתם כמה מהטיפים האלה אליכם ותשתמשו בהם. אני יודע שכל אחד ואחד מהטיפים שנתתי היום הצילו חיים לא פעם ולא פעמיים, אז מקווה שהפנמתם. אם אתם רוצים לראות עוד תוכן כזה, אז תירשמו, תנו לייק, תנו סאב, ואני רוצה לראות סרטונים שלכם מיישמים את הטיפים שלי בחיים האמיתיים. נראה פעם הבאה.